שלום כולם, כאן מתן, והיום אני באיך ליצור תמונה כמו זאתי. לא. כמו זאתי בקיצור, פשוט יש פה דברים שמסתירים. אז בשביל זה צריך סינמה 4D, R13 ופוטושופ CS6. אז אני אביא את ההורדה לזה שצריך, וגם וזה משהו לסינמה 4D שצריך. איפה היה השני? בקיצור, ועוד משהו לפוטושופ. אז קודם כל נכנסים לקובץ של הסינמה 4D ששלחתי לכם. אל תדאגו, זה יכול להיות שיש מלא סיכויים שלכם לא הראו את האחרון שגיאה, אבל זה לא קשור גם. פשוט תעשו בהם אוקיי אם יש לכם, גם אוקיי. טוב, עכשיו תמחקו פה את המוטקסט. יופי, ועכשיו ניצור מוטקסט. נקרא לו איך שבא לנו, אני אקרא לו כמובן gamers x. תעבירו פה ל70, תשנו פה את אתם יודעים, את הפונט אם בא לכם. נסור את זה לפה כי זה אמור להיות ככה. חכו, אני מקטין את זה טיפה. אוקיי, טיפה להגדיל. פה דרך אגב מקטין ומגדילים, פה מזיזים ופה מסובבים. לא, אני תמיד אעשה את זה באמת טיפה קטן. הנה, אז ככה, אוקיי? עכשיו הולכים לקאפס, נשים פה על הקאפ פילט קאפ ופה פילט קאפ. עכשיו מה זה היה? נו. עכשיו עושים מוגרף אפקטור איפה זה? רנדום. עכשיו תלכו לפרמטר פרה. ועכשיו משנים את זה פה פשוט עכשיו צריך לשנות את זה עד שזה יסתדר לכם. הנה זה ככה. לא, זה ככה. הנה. ככה זה היה אצלי. מה זה עושה? זה כאילו ככה. אל תעשו פה יותר מדי ישר, כי אז זה לא יהיה כל כך יפה. הנה, נעשה ככה. עכשיו, עכשיו לוקחים את זה, עושים קונטרול ארוך, ואז לוקחים את זה לפה ככה. ועכשיו, שכחתי, כן. עכשיו נכנסים עכשיו שמים את זה, נכנסים ככה ומשנים, כן זה, משנים באובייקט את ה-2 ואת ה-5 ל-0.8 וגם את ה-5 ל-0.8. עכשיו לוקחים את האחד הזה, את המונטקסט אחד, ושמים אותו מתחת לזה. עכשיו צריך שזה יהיה ככה מסומן. עכשיו, אוקיי, אני אביא גם את הפלאגין של טרסי הזה. אז נכנסים לפלאגין, טרסי וטרסי. עכשיו פה שמים על רנדום. פה כמה בואו אני אראה. נכון, פה, נכון, אתם רואים כאלה חתיכות.
אז כמה חתיכות אתם רוצים? אם אתם רוצים כמוני ככה שזה די יפה ואני ממליץ, אז תעשו פה את זה על 50 ואז תעשו break now. עכשיו פשוט צריך לחכות. אז אני אחזור לכם כשזה, אתם יודעים, יסיים. אז כבר חוזרים. חזרתי אליכם. טוב, אז עכשיו אתם רואים את כל אלה. אז עכשיו לפני שאתם מתעסקים עם זה, אתם הולכים למורקראפט, אפקטור ורנדום. עכשיו אתם רואים פה את כל האקסים, תעשו VRO, פקס שמאלי ארוך, וככה תורידו עד שאתם מפרים את הכל ו... אל תבעלו, זה אמור לראות ככה. טוב, בואו נעשה טיפה לצד, שיראו את כל החתיכות. הנה. עכשיו נרד. הנה זה. תחפשו את mat 26 ותשימו אותו על המוטקסט פה. הנה. אותו דבר על כל החתיכות האלה פה, על כל הטרסי האלה. טוב, זה ייקח קצת זמן. אתם יכולים פשוט קונטרול, שמאלי ארוך, ואז להעביר את זה, ואז שמים את זה גם פה. יותר מהיר, לדעתי. טוב, ועכשיו, חכו שנייה, תעשו מה שאני עושה. כרגע לא רואים את זה, אבל יש כאלה קווים כאלה, שמקיפים את האותיות שלנו, כאלה קווים קטנים. הנה, בואו אני אלך. רואים את הקווים האלה? אז זה הקווים. אז עכשיו לוקחים איזה צבע שבא לכם שהם יהיו קווים. אני רוצה איזה צבע, נגיד את הזהב הזה. אז אני עכשיו אקח אותו ואשים על האטום ארי. ואם נעלם פה הזה של המוטקסט, אז תעשו עוד הפעם קונטרול ארוך, שמים את זה פה, עכשיו שמים את זה מתחת. הנה, זה צבע לנו. רואים? ככה זה לא נראה, כאילו, אתם יודעים, מי שמבין בזה הוא יודע שככה זה לא נראה, ככה זה לא יראה בתמונות, זה יראה יותר יפה. אבל הבנתם, לא אמור להיות פה. טוב, אז כן, בואו נעשה על כל זווית. עכשיו תסמנו את זה פה. עכשיו תעשו שיפט ארוך ותלחצו על האחרון. עכשיו זה סימן לכם הכל. עכשיו תלכו ככה ותיקחו את זה אחורה טיפה. הנה, רואים את זה ככה. אז עכשיו כאילו צריך לשים את זה כזה איך שבא לכם. כל אלה זה החתיכות האלה שיראו. אז כזה תסדרו את זה ככה אחורה וקדימה שיראה יפה. בואו נשים את זה ככה, אני אוהב. כן, תסתכלו איך זה נראה. טוב, אז ככה אני אעשה את זה. וואי, זה תקוע לי בגלל הצילום. ועכשיו, אחרי שעשינו את... וואי, תפסיקו להיכנס למשחקים. עכשיו, אחרי שסיימנו לעשות את כל זה... וואי, רק ככה, זה יראה טיפה יותר יפה ככה. אז עכשיו הולכים לפה. פה עושים על זה. פלים וידאו. והולכים ל-HD TV 1080-25. מה היה עוד? פה תעשו על בסט. פה תעשו על PNG. ופה תבחרו איפה התמונה תהיה בסוף. אני אבחר על שולחן העבודה.
נקרא לזה ככה, אני קורא לזה save, export, ועכשיו תלחצו על הסימן הזה, וזה מתחיל לכם. צריך לחכות, ואם זה לא עובד לכם, אז אני פשוט לא יודע מה הבעיה. טוב, אז איפה זה? שכחתי איפה שמתי את זה. זה היה פה, נכון? כן. אז עכשיו נכנסים לזה של הפוטושופ ששלחתי, אני רק אחפש אותו. איפה זה? לא פה. איפה זה? לא. אני כבר חוזר. אליס, סקייטבורד לא, מיינדווייז לא, וידאוס, ספקייפס לא. וחז... מה? זה באמצע הקלטה. יופי, אז חזרתי אליכם. ועכשיו... כן, זה מקליט. רק רגע. כן. ועכשיו אתם רואים את זה פה. כן, ועכשיו אני... אוי! התפלפלתי, זה היה אמור להיות... כן, לא טעיתי. עכשיו אני אקח את התמונה. אוי. כן, טעיתי. התבלבלתי, אז פשוט תפתחו את הפוטושופ שלכם. הנה, אני פתחתי. עכשיו תיקחו את התמונה, קונטיניוטריה, ואני רוצה להמשיך. הנה, ושמים אותה פה. רואים? ככה זה אמור לראות. עכשיו הולכים
ופותחים את זה. אוקיי. וזה פתח לנו חדש. יופי. עכשיו לוקחים את זה, לא שהתמונה, ולוקחים את זה, גוררים, והנה. עכשיו זה כזה במסך קטן. יותר. עכשיו עושים את זה. כן, נכנסים לאפקטס, ולוחצים פה לריבוע הקטן. עכשיו מקטינים את זה, עושים שנראה את הסמל. טוב, טיפה להגדיל. הנה. אוקיי, ככה זה אמור להיות. אז עכשיו, איזה צבע שאתם רוצים שיהיה, אוקיי? אז פה נכנסים ל-CC, ובוחרים איזה צבע. נגיד אני רוצה את זה, אז לוקחים את זה ושמים במסך הזה פה. עושים פה עם העין. עכשיו יש בעיה, לא הצבע הזה. נגיד זה, אפילו שאני לא כל כך יודע מה זה. הנה, נגיד, מה אני אומר? זה לא משפיע בגלל הצבע. אוקיי. אז אולי על שלכם זה השפיע, זה לא אמור לעשות ברקע. הנה, נגיד אני אקח רד זה עובד, זה זכור לי. כן, כי זה בעצמו רד. אז בלו אולי. יאללה בלו, מה אני אמר? אז עכשיו נכנסים לפה, מעיפים את ה-CC ונכנסים לאפקטס. עכשיו תבחרו לכם איזה אפקט מכולם אתם רוצים. טוב, פשוט אין לי כוח כל כך לומר, אז פשוט אני אראה לכם איך לעשות את הרקע פה. כן, זה די חשוב, הרקע. אז כן, הולכים לפה, והולכים שנראה שזה זה, כן. ולוקחים את הראשון ושמים אותו פה. עכשיו יש לנו את זה. שמים פה לעכבר שנוכל להזיז. אז זה תן לי... אז נשים את זה פה. למה... כן, הבלו משפיע פשוט כי זה בעצמו בלו. טוב, לוקחים את זה. נכנסים לפה. לוקחים עוד אחד ועוד אחד. ואפשר גם לעשות שיראו את זה פה שזה יותר נעים. טוב, אז פה נגיד את זה, אני אשים פה את זה, כן, את זה פה צריך עוד אחד ואת זה פה. עכשיו לוקחים את זה שהתמונה ושמים אותו ראשון, אבל פחות, כאילו מתחת לצבע שעשיתם, אבל כאילו אין את הצבע, אז ראשון. עכשיו לוקחים, זה כבר סקרין. טוב, אם זה לא סקרין אז תסמנו פה את הכל, כאילו פה ואז שיפט, ותעשו סקרין. אפשר לעשות שזה יהיה יותר, פחות בולט פה. אבל אני אעשה 100, כי כבר יש סקרין שאז אפשר לומר עובר דרך השני. טוב. עכשיו תסמנו את כל אלה, תעשו מקש ימני, מרג' לייכס. זה יהיה יותר נעים. טוב, האמת שזהו, אין כל כך מה לעשות. בהתחלה זה יהיה כחול, אבל אם אני אקח נגיד צבע אחר, אתם תראו את השינוי, גולד. רואים? יש בזה שינוי.
ככה זה נראה בלי שום צבע, ככה זה נראה עם כחול, וככה זה נראה עם גולד. הכל ככה תמלא לי גולד. כן, וכמובן שחלק פה יש שחור, אז אפשר כאילו לקחת את זה ולשים פה טיפה יותר, או שפשוט נשאיר, או פשוט להשאיר את זה ככה, לקחת עוד אחד ושישימו פה ופה. ואני ממליץ לכם שבסוף תעשו image, trim ואוקיי. זה יעשה שכל מה שלא השתמשתם איתו ייעלם מהתמונה, פשוט ייעלם, אין אותו. ואחר כך אתם עושים פייל, save as, שולחן עבודה, png, או עם סוג תמונה אחרת, אני אעשה png ואז save, מחכים שהטעינה פה תיגמר, אחר כך כשזה מגיע סוף סוף לאותו דבר עם הדוק הזה והכל, אז זה אומר שזה סיים, עושים x, לא רוצה לשמור את זה, ואז רואים מה יצא לכם, זה מה שיצא לי עם תמונה אחרת שעשיתי. אז מקווה שעזרתי לכם, יאללה ביי.